זוכרים את הדינוזאורים? כבדים, מגושמים, לא אלה. אלה ש-95% מהזמן אתה לבד ברכב ובחמישה הנותרים מחפש חנייה. UDS Motors מציגה סוף עידן הדינוזאורים. קומי, רכב חשמלי אורבני, קטן במחיר, גדול בטווח ובאבזור. טווח נסיעה של עד 320 קילומטר. טעינה משקע ביתי או עמדת AC. כניסה והנאה ללא מפתח. שליטה מלאה מההגה כולל בקרת שיות. מערכת התראה ומצלמה דרך. נהג פלוס 3 נוסעים כולל קריות אוויר. קומי, החשמלית האורבנית המשתלמת בישראל. מבית UDS Motors. פתרונות חשמליים אורבניים. חברים, רכב חשמלי הכי זול בישראל. מתחיל מ-85,000 שקל. בואו נראה מה זה הרכב הזה. אז הרכב הזה נקרא קומי. ככה הוא נראה מקדימה. בואו נראה קצת נתונים על הרכב. אז ככה, אנחנו יכולים לראות שיש שלוש דלתות, שלוש פלוס נהג, שזה ארבע אנשים, מהירות 100 קמ"ש מקסימלית, טווח 320 קילומטר, הבנתי שבפועל עושה 260. בואו ניכנס לבפנים. אז ככה הוא נראה מבפנים. אז יש שני מושבים מקדימה ושני מושבים מאחורה. בגאז' ממש ממש קטן. אגב, גם אני רואה שמאחורה די צפוף. לא לילדים קטנים. אגרה על הרכב הזה 588 שקל, כמו לרכב רגיל. ואני נמצא בחולון ההורגים 36. חברה שנקראת UDS.